לשאול על הצחוק, על השכל שיש בצחוק. לא דיברנו על זה, ואני לא זוכר שדיברנו על זה פעם. אני זוכר שכמה פעמים שאלתי אנשים צוחקים מה זה אומר, ולא נתן תשובה. נכון, יש שכל מאחורי זה. כן, בוא נחשוב, מה זה אומר? מה זה צחוק? מה משהו? שחרור. לא, בסדר, אוקיי, שחרור. רגע, אז בוא תגדיר את השאלה יותר. מה זה מבטא? מה זה מבטא? מהיכן זה מגיע יותר מעניינתי? למה זה קורה? אז קודם כל, לדעתי, יש כמה סוגים של צחוק, נכון? צחוק של מבוכה, צחוק שמחה, צחוק... כל מיני סוגים. את צריך לראות מה... איזה סוג. שמשהו מצחיק אותך, כאילו... לא יודע, משהו מצחיק אותך. תסתכל, עכשיו השאלה היא זה מה, השאלה היא זה מה אתה מרגיש כשאתה צוחק. כי הצחוק הוא כאילו לא פורמלי. זה מה שאני חושב. זה כאילו אותו דבר, אבל לא פורמלי. כאילו הוא כמו כוח המדמה, הוא כמו הדמיון כזה. כאילו הוא לא הדבר עצמו, הוא דומה לו. דבר של מה? בצחוק אתה כאילו יכול להרבב כמה רגשות בו זמנית, אתה מבין? אתה כאילו לא רציני, אתה מבין? תלוי איזה סוג של צחוק. בוא נגיד צחוק של מבוכה. בוא ניקח רגע, בוא נתחיל מהצחוק, בוא נגיד צחוק של מבוכה. מה זה אומר צחוק של מבוכה? שלמשל קרה משהו, אז או שבגלל שאתה מזדהה עם הדברים, או שאתה מצטער דברים שקשורים אליך, וזה מביך אותך. השאלה היא, כן, למה אתה צוחק? כי צחוק הוא בעצם, הוא מערבב כמה רגשות. הוא לא רק הרגש של המבוכה, הוא מבוכה פלוס משהו. נכון? הרבה פעמים הוא ביטוי של... לא, בוא נדבר שנייה על צחוק של מבוכה. אז נראה, אולי, אני לא יודע על מה אתה מתכוון. לא, אז אני אסביר לך. זה הרבה פעמים באמת לשקר. בגלל זה אתה צוחק. כן, אבל אני רוצה, אני מה שאני מנסה לומר, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל אני מנסה לחשוב שהמכנה משותף של כל סוגי הצחוק, כאילו מה ההפך של צחוק? בכי. לא? עצב. מה? לא? רצינות. רגע, למה לא? למה לא? יפה, רגע, כן, כי למה לא? למה? כי אתה יכול לצחוק מתוך עצבות, גם כן. זה יפה. אבל ההפך של צחוק זה רצינות. כי אתה לא יכול להיות רציני ולצחוק. כאילו, הצחוק הוא ההפך של הרצינות. הוא כאילו שובר, הוא כאילו שובר את הרצינות. עכשיו, אתה יכול לבכות ברצינות, אבל אתה יכול לבכות בצחוק. נכון. עכשיו, אתה יכול להיות מובך ברצינות, אתה יכול להיות מובך בצחוק. כאילו, הצחוק הוא כאילו, הוא לא האמיתי, הוא לא המקורי, הוא לא הברצינות. הוא לא רק הדבר, הוא כאילו מאפשר לך להכניס פנימה לתוך אותו אירוע עוד רבדים. זה הגיוני. כי אם אתה נגיד נבוך, ואתה רק נבוך, נגיד שלא היה צחוק, אז אם אתה נבוך, אתה כולך נבוך. אתה לא יכול למתן את זה נגיד. אבל אם אתה יכול גם לצחוק, אז המשמעות של הצחוק שאתה כאילו יכול להכניס לפנימה עוד רגש. אבל מעניין אותי למה בן אדם צוחק, כאילו משהו מובך. כאילו, אולי יש לו, כאילו, מה מניע אותו לצחוק? אז עניתי לך מה מניע אותו לצחוק. הצחוק מאפשר לו להרבב שני רגשים, שני רגשות שסותרים, לדוגמה. לדוגמה מבוכה היא... תראה, תסתכל על זה. ברצינות, אתה לא יכול להיות דבר והיפוכו בו זמנית. בסדר? נניח. אבל בצחוק אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. זה בצחוק, זה לא אמיתי. עכשיו, אם אתה נגיד מובך, ואתה נגיד צוחק, אתה בעצם כאילו שובר את המבוכה. אתה כאילו גם נבוך וגם לא נבוך. אבל אתה יכול לעשות את זה רק בצחוק, כי ברצינות אתה לא יכול להיות גם נבוך וגם לא נבוך. אבל נכון, הגיוני מה שאני אומר? כן, אבל למה, זאת אומרת, הצחוק הוא מה? הוא גורם לך... אני אומר, הצחוק זה כמו השקר, זה כמו הצמצום. שהוא נותן לך עוד אופציות לבטא את אותו דבר. כאילו זה כמו נגיד אם היית נצמד רק לאמת המוחלטת, לא היית יכול לבטא שום דבר. אז עכשיו שיש לך אמונה, אז אתה יכול בראש שלך להכניס עוד צורות בו זמנית. אז נגיד יכול להגיד, אני מאמין שזה פה ולא פה. נגיד, כאילו אתה יכול להכניס מה שאתה רוצה פנימה. אז הצחוק הוא כאילו מגדיל את הטווח הרגשי שלך. אתה כאילו, אה? אולי אתה מעזה. אולי כאילו אתה מעזה במרחק ממה שיש. אבל זה מה שאני אומר, כי הצחוק מאפשר לך גם להיות שם וגם לא להיות שם, בו זמנית. אתה לא רק רחוק, אם היית רק רחוק לא היית צוחק. אתה גם קרוב וגם רחוק. יש לי בעיה מההגדרה שלך של ההפכים. חכי, זה נושא אחר. עכשיו בוא נדבר עוד על הצחוק. מה, אני מדברת על הצחוק. אז תגידי על הצחוק, לא על ההפכים. הפכים? הצחוק, אמרת שההפך שלו זה רצינות. על ההפך של הצחוק, אוקיי. ההפך של רצינות זה בדיחות הדעת. אוקיי. צחוק זה פעולה. לא תאמיני, הבנתי אותך, בסדר, הבנו, צחוק זה נובע, אבל הבנתי, צחוק זה נובע מבדיחות הדעת, איפה שבדיחות הדעת זה רצינות.
בסדר, אז בסדר, הבנתי. זה אותו דבר. בסדר, הבנתי. את אומרת בו, זה לא משנה. זאת אומרת, צחוק זה ביטוי של בדיחות הדעת, ובדיחות הדעת זה מצב רגשי שהוא הפוך מ... הבנתי. עכשיו, בוא נגיד נדבר נגיד בן אדם שמישהו מחליק על בננה והוא צוחק. מה זה אומר? רגע, תמיד זה מבוכה. זה לא תמיד מבוכה, שנייה, אני רוצה להגיד משהו מסוים. כי אמרנו, אם נגיד בן אדם, נגיד נבוך והוא צוחק, אז אמרנו, הצחוק כאילו מאפשר לו להכניס פנים עוד רגש. כאילו, הצחוק זה כאילו האין שכל. אתה כאילו יכול בבדיחות הדעת, אתה כאילו יכול להכניס פנימה שני רגשות, אתה גם יכול להתנבוך וגם לצחוק על עצמך. אבל בוא נגיד נראה עם, עם ההגדרה הזאת, עם, עם, עם המבנה הזה, אם הוא מתאים נגיד, נגיד לצחוק, נגיד שמישהו מחליק על בננה ולשאול. יש לו מה שאמרה למבוכה. יש לו מה שאמרה למבוכה. כי כאילו בן אדם מזדהה עם זה... מה במה שהיא אמרה? היא אמרה למבוכה. היא ניסתה להגיד משהו אחר, היא בסך הכל אמרה שההפך של צחוק זה לא רצינות. צחוק זה ביטוי של... כן, אוקיי, מבוכה. אז איפה יש מבוכה? כשבן אדם בא ורואה מישהו מחליק, אז כאילו מזדהה איתו, ואז מה מישהו זוג של מבוכה, ואולי הוא צוחק לי. זה גם אופציה. אופציה, אבל בוא נחשוב, יכול להיות, הכל יכול להיות, אבל בוא נראה, בן אדם נגיד הולך, נפל, החליק על בננה, וצוחקים עליו. לא, נגיד שצוחקים עליו. לא, אם הוא צוחק על עצמו, אז זה ברור שזה זה שייך לרובריקה של צחוק של מבוכה. בוא נגיד שמישהו צוחק עליו, שאתה צוחק על מישהו. מה זה אומר? צוחק על עצמך? לא יודע, בוא נחשוב. בוא נתבונן. מה זה אומר? עכשיו דוגמה, את רואה חתול, תסתכלי. את רואה חתול הולך, צוחקת? לא, את רואה אותו עושה את זה פעלול, ונופל כזה, צוחקת נגיד. יפה. מה זה אומר? למה צחקת? אז קודם כל... אולי כזה שובר את הרגע... רגע, שנייה. אני שמחה שזה... הרגע שזה, אני שמחה שזה לא קרה לי, הוא יוצר צחוק? למה צחוק? אם את עכשיו רואה לדוגמה את האסון בטיואן, נגיד, את צוחקת? את אומרת, מזל שזה לא קרה לי, אני צוחקת? לא, את לא צוחקת, נכון? את יפה. אז זה אומר שזה לא משקף רק... היית אני שמחה שזה לא קרה לי. יש שם עוד משהו. עכשיו תסתכלו. ההיגיון אומר שיש משהו שאתה מרגיש שם שהוא גורם לך לצחוק. כי אם אתה רואה סתם משהו, נגיד אתה רואה קיר, אתה לא צוחק. אבל אם נגיד היית רואה את הקיר הזה פתאום קורה לו משהו מסוים, היית צוחק. משהו עוזר או עצר שיש לי שצחק? כן, שנייה. עכשיו, אז קודם כל זה אומר שבתוך האדם זה מעורר רגש מסוים. עכשיו בוא נלך עוד פעם לדוגמה, מישהו החליק על בננה ומישהו אחר ראה אותו וצחק. אוקיי? למה צחקת? מה משמעות הצחוק? מה מניע את הצחוק? מה הוא אומר? משהו שהוא שונה מה... לא, רגע, מאמין שזה מצחיק, אבל למה זה מצחיק אותך? מה זאת אומרת מצחיק? שאת אומרת, תראה איזה מצחיק זה. מה מצחיק זה? זה שונה ממה שצריך להיות. אז רגע, שנייה. שונה מקובל. זה צירוף של שני גורמים. רגע, אתה תתרכז. כשאתה נותן הגדרה, השאלה היא מתאימה תמיד. כי מה? תמיד שקורה משהו שונה מהמקובל אתה צוחק? אם עכשיו תהיה פה שריפה, זה גם שונה מהמקובל, אתה יודעת צחק? זה שונה מהמקובל, אבל בשונה מדברים אחרים, אין לי פה את הרצון להסביר אותו, שאתה רוצה לצחוק. זה תמיד נכון אבל? כל דבר שונה מהמקובל שאתה לא רוצה להסביר אותו, אתה צוחק עליו? לא בטוח. לא, זה אפשרות שיש לי תמיד לעשות. כאפשרות, השאלה היא אבל למה, מה זה מבטא? מה מניע את הצחוק? חוסר הרצון להסביר? עכשיו תסתכלו, בוא נלך שנייה אחת נגיד לצחוק נגיד בקומדיה. אוקיי, נגיד שיש מישהו מספר בדיחה ואתה צוחק. מה משמעות הצחוק? צריך הזדהות עם מצבים מסוימים. מה זה אומר? לא, מישהו עכשיו סיפר בדיחה צוחקת. מה קשור הזדהות עם מצבים מסוימים? לא, בסטנדאפ יש הזדהות. יש בדיחה שמעתי מצבים. רגע, לא עכשיו, שנייה. תכף ננתח אותה, בסדר? אבל בזמנו. כן, מה אתה אומר? יש קומדיית מצבים, ויש שם איזשהו מצב. שלכאורה אתה מזדהה איתו, כי או שזה קורה לך בחיים האישיים, אז אתה גם מעורר בך צחוק, כי זה מזכיר לך את האירוע שלך. אבל למה זה... למה אתה צוחק? אתה לא יכול להיזכר בלי לצחוק. נראה לי... את מבינה מה אני שואל? אני מסכים. יש טריגר שמפעיל את ה... אז בי, טריגר זה בוא נגיד למה אתה צוחק, כי ככה ה-DNA שלך רוצה, בסדר? וזה, אז אין לנו בכלל דיון. אני אומר, אבל מה בתוכך מופעל? אתה נגיד עכשיו רואה תוכנית קומדיית מצבים, הם לא צוחקים. אתה צוחק. למה אתה צוחק? כי
נזכרת בעצמך, אבל למה צחקת? זה משהו מעניין, למה? כן, אז אנחנו חושבים. הטריקר הזה. לא טריק, כן, לא, מה קורה לך בראש? מה נותן לצחוק שאתה לא יכול בלי צחוק? אוקיי, מה אתה אומר? אני יודע שבבדיחות, אתה הולכים אותך לאיזשהו כיוון, ואז נותנים לך איזושהי הפתעה. וההפתעה הזאת, מה שעושה לך, גורם לך כאילו להשתחרר. כאילו, אתה רוצה, כאילו, אתה תפוס, אתה אוחז באיזה משהו, כאילו... תגיד בסטנדאפ. ואז פתאום... תראו, בואו נגיד בסטנדאפ נגיד, נגיד שמישהו אומר משהו, ואז הוא כאילו מראה לך את זה הפוך נגיד, שהוא פתאום מקצין לך את זה, או הופך לך את זה לאבסורד, אז אתה צוחק. עכשיו, למה אתה צוחק? שם אולי נגיד זה צחוק של מבוכה אפילו. אתה כאילו צוחק על עצמך, ולמה, לא קלטתי את זה, כאילו, תראה כמה טיפש אני או משהו כזה, באמת? אבל בוא נניח שמישהו... מחליק על בננה, בוא נחזור לזה עוד פעם. ומישהו אחר מסתכל עליו וצוחק. סוג של משהו של אגו, נראה? אגו? כי זה ייצור איזו תחושה של נפרדות, וזו תחושה של כאילו... נסה עכשיו כאילו... אבל למה הוא צוחק? כדי לפרק את המקום הזה של המבוכה הזאת. של איזה מבוכה? לא הבנתי. עכשיו מישהו הולך, נפל, אתה צוחק, החליק. למה אתה צוחק? אני חושב שאני חושב על זה עוד פעם, אני חושב שזה כן קשור למבוכה. זה קשור לזה שאתה מזדהה עם הבן אדם מה שקורה לו. עכשיו, אתה קודם כל שמח שזה לא אתה. אבל זה לא, לא, שאתה, סבבה, אבל שאתה נותן נוסחה, האם זה נכון תמיד? שהיא גם אמרה את זה, אבל אמרתי, אם עכשיו נגיד אתה רואה מישהו נשרף בבניין, אתה אומר, אתה מתחיל לצחוק? אתה אומר, לא, זה אני לא יכול לצחוק. לא, אבל כרגע אנחנו מדברים על מבוכה. גם בסטנדאפ זה מבוכה. מה קשור מבוכה? עכשיו מישהו נופל, איזה מבוכה אתה מרגיש? רגע, שנייה, צאה. אתה כאילו... כאילו בדיוק, ראש בסגנון הזה. אתה צוחק במקומו? מה אתה צוחק? אם אתה רואה את עצמך במקומו, ואז אתה כאילו מרגיש לא נוח זה, ואז אתה צוחק. זה גם מבוכה, זו אופציה אחת. אופציה שנייה זה כשאתה שמח פשוט שזה לא אתה. לא, זה אותו דבר, זה כמו הקודם. אתה שמח שזה לא אתה, לא, אז רגע, שנייה. אז לא, אבל לפי מה שאתה אומר, אז תמיד שאתה רואה מישהו שאתה חושב שאתה במקומו, אז אתה שמח שזה לא אתה, אתה אמור לצחוק. אז אם מישהו נשרף, אתה אמור לצחוק שזה לא אתה. אם אתה מרגיש שהוא במבוכה, זה שפצר, כן. מה קשור במבוכה? אם מישהו החליק, למה זה מבוכה? זה דוגמה. אם מישהו נעקץ אותו... מבוכה, אנחנו מחליקים, דבר ראשון מה אנחנו עושים, לא כואב לי, כל פעם מסתכלים שם. בגלל המבוכה? אתה אומר שהוא מזדהה עם המבוכה שלו? כי אתה מזדהה עם המבוכה שלו? כן, כן. אבל רגע, אני לא כל כך מסכים איתך, כי הרבה פעמים אתה צוחק עליו, נגיד. והוא בוכה ואתה צוחק. צוחק עליו בגלל שכאילו זה כמו... לא, אבל אל תשווה, מה, אתה משווה את זה לצחוק של מבוכה? כאילו מה, אתה באמת חווה את אותה חוויה שאתה צוחק מבוכה כשאתה צוחק על מישהו? לא, זה צחוק אחר. אני יודע, אז זה לא צחוק שנובע מבוכה. אתה בסוף ניסית, אתה מנסה להכניס את זה לצחוק של מבוכה. השאלה אם אולי יש כמה סוגים של צחוקים.